דן ביטון, מוריד רוחב והבעיטה לרשת החיצונית. אז שלמה מנסה כדור ארוך, איזו טעות של לופס, דוידה צריך להפקיע משם, ופטאצ'י יפקיע! 1-0 מכבי תל אביב! איזו טעות של אלדר לופס! ועל טעויות כאלה משלמים במזומן! מכבי תל אביב 1, הפועל באר שבע 0, בניסיון הראשון שלה, האלופה כובשת. אליאסי לקח כדור ראשון גדול, אבל מה לעשות שפטאצ'י מהיר מכולם. 1-0 למכבי תל אביב. שוב פטאצ'י לתורג'מן, זה מסוכן! אליאסי יוצא. בוא נראה דן ביטון. מגביה כדור טוב לפינה הרחוקה, פרץ נוגח פעם אחת. האדירה של סלוקה, כדור לא קל בכלל. ומאבד את זה. יש פה עבירה על פטאצ'י. האם הייתה שם עבירה שמחייבת כרטיס אדום? ועכשיו הוא הולך למסך. שים לב לנעיצה הזאת של מזרחי. על הקרסול הימני של פטאצ'י, זה אדום. זה קשה לזהות מהזווית הקודמת, זה אדום, ברור. יהיה פה כרטיס אדום לגיא מזרחי, המגן הימני של הפועל באר שבע, שמסיים את המשחק הזה בדקה 23. גם נגד קריית שמונה ומכבי פתח תקווה הרחיקו להם 1. עכשיו פטאצ'י 2-0! דור פרץ מעמיק את השבר הבאר שבעי עם שער גדול. מכבי תל אביב נראית כמו אלופה אמיתית. 2-0, הקפטן דור פרץ עם נגיחה לשער ריק. עכשיו היא עושה משהו שלא צריך מבחינתה, ובאר שבע יכולה אולי לצמק עם דן ביטון. ביטון בורח לשמאל ומפספס את המסגרת בסנטימטרים בודדים. דוידה עכשיו יכול לייצר את השער השלישי אם רק ימסור רוחב לפטאצ'י. דוידה לפטאצ'י, 3-0 למכבי תל אביב. האם משחק העונה